שלום לכם. ברוכים הבאים לפרק השני של קורס תקשורת המדע. אני רוצה להקריא לכם סיפור שאולי אתם מכירים. בעמק יפה, בין כרמים ושדות, עומדת תוכנית בוקר ובשלוש פינות. ומי מתארח בתוכנית? בפינה הראשונה, אסטרולוגית חונה. כל היום מכינה מפות כוכבים ומוכרת נחמות לאנשים עצובים. בפינה השנייה, מתארח הומאופת. כל היום מערבב נוזלים בחוסות, ממים ממים, רוקח תמיסות. ובפינה השלישית גר קורא בקלפי טארות. אך לפני שבוע ארז חפציו והצטרף לבית האח הגדול VIP. כתבו דרי האוס שלט, תקעו מסמר מעל הדלת, וקבעו שלט בקיר, זמן אוויר להזכיר. והנה בשבילים, בדרכים, בכבישים, באים אל הערוץ, מגישים חדשים. ראשון בא פיזיקאי, קרא את השלט, נכנס ועלה ופתח את הדלת. באים מכל הדירות השכנים, עומדים סביבו, מסבירים לו פנים, ענאי האולפן בעיניך? נאה. ענאי הרייטינג בעיניך? נאה. אם כן, שב איתנו, הפיזיקאי. לא, לא יושב. למה? אומר הפיזיקאי. השכנים אינם טובים בעיניי. איך אגור אני, נצר למשפחת פיזיקאים, בכפיפה אחת עם אסטרולוגים וידוענים, לא נעל המדע ולא יעל לי. נעלבה האסטרולוגית והפיזיקאי טס לסרן, כי הייתה לו פגישה חשובה. הלך הפיזיקאי, באה הכימאית. חיש מהר עולה לקומה האחרונה, קוראה את השלט, פותחת הדלת, עומדת בפנים ומסתכלת. באים מכל הדירות השכנים, עומדים סביבה, מסבירים לפנים. ענאי האולפן בעינייך? נאה. ענאי הרייטינג בעינייך? נאה. אם כן, שבי איתנו, הכימאית. לא, לא יושב. למה? השכנים אינם טובים בעיניי. איך יושב אני, בחירה בטבע, עם הומאופת שמוכר מים עם צבע? לא יהיה למדע ולא יהיה לי. נעלה והומאופת והכימאית הלכה לכתוב גרנט לאיחוד האירופי. הלכה הכימאית, באה מרפאה בקריסטלים ובחוצנים. חיש מהר עולה לקומה האחרונה, קוראה את השלט, פותחת הדלת, עומדת בפנים ומסתכלת. באים אליה כל השכנים, עומדים מסביבה, מסבירים לפנים. ענאי האולפן בעינייך? האולפן צר. התדר של הקריסטלים כאן לא יוגבר. ענאי הרייטינג בעינייך? יש על מה לדבר אם כי המלאכים ציפו לי יותר. ובכן לא תשבי איתנו. אשב ואשב בחפץ לב, כי יש שכנים טובים בעיניי. האסטרולוגית, נביאה אמיתית, וההומאופת מוכשר כמו שד משחת. רואה אני כי נוכל לחיות ביחד, בחברה טובה, בשלום ובנחת. וחוץ מזה, זה מצוין לפרקטיקה הפרטית שלי. לקחה המרפאה בקריסטלים ובחוצנים את הפינה, וצופים בה מאות אלפים מדי יום ברחבי המדינה. כך בטלוויזיה שלכם, בין חיפה לסדרות, אין מקום למדע בין שלל הפינות. מדוע זה כך? על שום מה? הרי זה ברור. רק התקשורת אשמה. בפרק הזה נשאל את עצמנו למה, איך ומתי. מדענים דווקא כן מתקשרים עם הציבור. נכיר את המודלים השונים. דרכם אפשר לחשוב על תקשורת המדע. האם זו העברה של ידע ממי שיש לו למי שאין לו? האם זו שיחה? או שזה יכול להיות גם שיתוף פעולה? הזמן קצר והסרטונים מרובים, אז בואו נתחיל.